שימו לב, נגיף הקורונה ממשיך להשתולל, ונדמה שמי שספג את המכה הגדולה ביותר, לצערנו, הם כוכבי הילדים שנותרו ללא עבודה. אבל דווקא מתוך המשבר החמור, צמחו להם כוכבים חדשים שידעו איך להתאים את עצמם למצב החדש. אז אנחנו הזמנו לאולפן שניים כאלה. בוא נגיד שלום לרוני קורוני. היי רוני. בוקר טוב, ילדים וילדות. וגם שלום. רוני קורוני. חמוד, רוני. ושלום גם לך, חיילת משתעלת. מה קורה, מה המצב, מה העניינים? בסדר גמור. אוקיי, תודה רבה שהגעתם לאולפן. אוקיי, בואו תספרו לנו בבקשה איך עוברת עליכם תקופת הקורונה, רוני. תודה לאל, העסקים פורחים, ים באירועים, ים במופעים, ים באנשים, ים בקשקושים! אבל לא הבנתי, אבל רוני, אסור לכם לצאת מהבית. מה, איך אתם מופיעים בדיוק? אנחנו מופיעים איפה שרוצים. אני מגיע פשוט בזום, בפייסטיים, במרפסת. לפעמים מזמינים אותי להופיע מתחת לבניין עם מגפון, ולא מזמן הזמינו אותי להופיע בהיכל נוקיה. רוני, אבל היכל נוקיה סגור בגלל הקורונה. אז בגלל זה אף אחד לא היה. באמת הרגיש לי מוזר שרק. תגיד, תמיד היית כוכב ילדים? פשוט לא שמענו עליך אף פעם. זה רק עכשיו בקורונה יצא כזה. חס ושלום, אלי וילדים. לפני זה אני הייתי מנכ"ל בחברת הייטק. מאז הקורונה, אבל מאז הקורונה אין ברירה, ואני זרמתי. וואו, כן, אני רואה שאתה ממש לוקח את המשבר בצורה חיובית. בוא נפנה קצת לאיילת המשתלת שלנו, מה איתך, איך את מעבירה את התקופה? מה קורה, מה המצב קודם כל? אז אני מופיעה כמעט כל ערב באוטיוב. אתם מוזמנים להירשם לערוץ שלי, איילת נקודה משתעלת, נקודה זה, סיור איילת. איילת רק נקודה תשתעלי לתוך המרפק אם אפשר? כן. אבל אתה ראית את הסרטון שלי, איילת בואי תשתעלי למרפק. עשה 25 צפיות, מה זה לא צחוק, זה לא... אמא, אני מדביקה אותי בשיעול שלה, זה מפחיד אותי. חוץ מלהשיג 25 צפיות, מה את עוד עושה בעצם? תראי, עד לפני חודש הייתי נציגת מחירות של תמי 4. אבל פיתרו אותי. אוי, מה, בגלל הקורונה? לא, פתאום, בגלל שאמרתי שיהיה מחירה. נו, אז מה רע בזה? שליליים. לא מכרתי כלום 3.5 שנים. תכלס מוזר שהם שמו לב רק בסוף, אני הייתי שם על הזמן. טוב, חברים, אם אתם כבר פה, אז בואו נרים איזה הופעה באולפן. מה אתם אומרים? כן, יאללה, יאללה, בואו נרים פה. יאללה, יאללה, בואו נרים. נרים את האווירה. אתם מכירים את הלהיט שלי? לשטוף ידיים? את האמת לא יצא לנו, אבל בואו בכיף, בואו נשמע. חשוב מאוד לחוץ ידיים, לא לחטוש, לשטוף במים, לקרצף ולקרצף. רק זהירות, לא לחפף. כי אם בטעות תתבלבלו, יבואו חיידקים. רגע, בואו נעצור, רוני. שנייה, חבר'ה, מה זה? זה נראה לך הגיוני, עודד? מה זה שיר שאתה שר כאילו בהופעות לילדים? כן, מה, רק אתמול שרתי אותו בהופעה, את יודעת איך התלהבו ממני? האבא של הילד אמר לי, רוני, אתה עוד פעם אחת מגיע לפה, אני מוציא לך צו הרחקה! אוקיי, מה מצחיק? לא הבנתי מה טוב בזה. מה לא הבן? צו הרחקה בזמן קורונה, מה לא טוב בזה? הוא כל כך התלהב שהוא רצה לשמור אותי רחוק, שאני לא אדבק, הוא שמר עליי! שמר, נכון. טוב, מה איתך חיילת? יש איזה שיר שהיית רוצה לשיר לנו אולי? יאללה, מה אכפת לי? שימו לי קצב מרבמאי, תעשה שיהיה כיף. יש לי תמיד מסכה וג'ל חיטוי בצד, הם שומרים עליי, אני אף פעם לא לבד. כל מי שרואה אותי ישר מכיר, אני המשתעלת הכי חמודה בעיר. אז אל תתקרב, לא מומלץ גם לחבק, כי הרופא אמר להתרחק. זה כמו לקום בבוקר ולגלות שאתה לא לבד, כי אבא בחל"ת וגם אמא לא עובדת, וכולם שכחו שיש לך יום הולדת. זה פשוט זוועה. אני משהו אחר להגיד. יש שיעול של אהבה, יש שיעול של געגוע, יש שיעול של שעשוע, וגם יש שיעול של פרידה. היה נעים מאוד, ותודה. תודה, כן, תודה רבה לכם, רוני ואיילת. אוי ואבוי, למרפק. תודה.
יופי. תודה, תודה. בואו נתקדם. רגע, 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 לפני שהולכים, אני רוצה לצאת במסר חשוב לכל הילדים בישראל. חברים, אנחנו בתקופה קשה, וזה הזמן שלנו לעזור אחד לשני. נכון, נכון. במיוחד בשביל זה, הקמתי אתר להביא כסף לרודי. אז ילדים, קחו כסף מהענק של ההורים, תביאו לי אותו כדי שנוכל לחזור להייטק. כמה שיותר כסף מילדים, אפשר גם לא לשאול אותם. זה בסדר, יש להם בטלפון, יש לו מי, תעבירו, בבקשה, חברים, לערוץ, אל תהיו כאלה, באמת, אני צריכה צפיות. חברים, אני חייב לחזור להייטק. לא לעשות את זה.